שלום, כאן השף שלכם, שלום בוסקילה. את הילדים שלי אני אוהב לפנק בליל הסדר עם המאכלים שהם הכי אוהבים. הם אולי לא יודעים, אבל האוכל שאני מכין להם במבושלת לא רק חם וטעים, אלא עשוי גם מרכיבים איכותיים ובריאים. בינינו, העיקר שהם נהנים. בפסח הזה, מבושלת עושה את העבודה במקומכם. התקשרו עכשיו, כוכבית 8050.